ושלום חברים שלי, וברוכים לעוד סרטון שלי, והיום אנחנו הולכים לבדוק עד כמה וילג'רים חכמים או מפגרים. אנחנו ניתן להם ניקוד על כל השלמים שאנחנו נעשה להם, ונראה אם הוילג'רים יש להם מוח כדי לעבור את הדברים האלה. אז לפני שתתחיל, תנו לי מנוי, תרשמו למנוי שלי, תנו לי לייק, וכמובן תדליקו את הפונים ולראות את הסרטון שלי. והיום אריה הולך להשתתף וקצת להסתכל כמובן איך הם עוברים את זה. ויאללה, בואו נתחיל. טוב, אז אריאל, אתה מוכן? כן, אפשר לשתות? כן, אתה יכול לשתות את השיקוי, אני אעשה את זה לילה, כי רק בלילה הוילג'רים יכולים לשתות. אני לא רוצה לשתות. תלחץ קליק ימני בעכבר. קליק ימני. לא. לא, הצד האחר. זהו, שכונת ויז'ן. איך אני נראה עכשיו? טוב, עזוב את זה עכשיו, אני אעשה גם נייט ויז'ן. יאללה, עכשיו, אריאל. הרי תעוף למעלה, תעוף למעלה, תעשה פעם רווח. פעמיים. אוקיי, תסתכל עכשיו על מה שאנחנו עושים כאן. תסתכל עכשיו איך הווילג'ר יהיה לך ישר למיטה. בוא נראה את השלב הראשון אם הווילג'ר יצליח. והוא יצליח. הוא יצליח לעבור את הפוינט הראשון שלו, אז הוא יקבל 10 נקודות כבר. כל הכבוד לך וילג'ר. עכשיו בוא נעבור לפוינט השני. יאללה אריאל, אתה מוכן? בוא לפוינט השני שלידו. אוקיי? עכשיו נכנסים כאן וילג'ר ובוא נראה אותו אם הוא יצליח. תסתכל, תסתכל, איך להפחיד אותו. אני מפחיד אותך שאני שם אחוריך האש. אה, הוא עבר. הווילג'ר שכבר 20 פוינטס, וואו וואו, עד עכשיו ממש טוב. הווילג'רים כנראה הם חכמים יותר ממה שחושבים. שתיתי עוד שיקול בשביל שזה יעזור לי. יאללה בוא אריאל, זה השלישי. בוא נראה אם הוילג'ר יצליח את האיירון ברזל האלה, את הגדר. אומייגאד. יאללה וילג'ר. מה? הוא הצליח. עכשיו הוילג'ר כבר ב-30 פוינטס, אבל עכשיו עברנו שלושה לשלבים הראשונים. עכשיו אנחנו בשלבים השניים, היותר קשים. האם וילג'ר יכול להגיע מהצד הזה לצד השני? איפה המיטה אבל? הוא ישן עליה, בוא כבר. היא נחלה. בוא כבר! איפה אתה? בוא אליי! בוא נראה אם הפעם וילג'ר יכול לעבור את הפוינט הזה. אם הוא יכול להגיע עד לצד של המיטה שלו, כולל שהוא צריך לפתוח דלתות. איפה אתה? אני מאחוריך, מה שלך? אני אעשה עוד פעם לילה כדי לראות אם יש לילה או לא, שתמיד יהיה. טוב וילג'ר, בוא נראה אותך. וילג'ר שכבר פותח את הדלתות ועובר. מה? הוא הצליח. וואי. רגילי. טוב, הווילג'ר יש כבר 40 פוינטס. יאללה אריאל, בוא תעבור איתי לאחד הבא. תסתכל, האחד הזה קצת יותר קשה כי הוא סוג של מסלול, של צדדים. אני לא יודע אם הווילג'ר יצליח את זה, אבל בוא ננסה. יצליח, אני רק רוצה. בוא נראה. וילג'ר. וואי, מה זה? הוא עובר בין הפינות. אוף זה. מה זה הווילג'ר? אולי תשנסו וילג'רים. מה? הוא נפל! אני רוצה לנסות עוד פעם, הוא באמת יכול לעשות את זה, אבל תסתכלו עם הקטעים שהוא זז בצדדים, הוא פשוט מחליק בין הדלת. הוא עושה סיכונים למוות שלו. למה אתה עושה את זה? אתה תמות. או! לא באותו מקום. טוב, הוא לא הצליח את זה, אז 10 פוינטס ירדו לו. הווילג'רים עכשיו יצאו סתומים בשלב הזה, וירד להם ל-30 פוינטס מ-40. עכשיו בוא נראה אם אותו ימצליח את זה. תעלה מברזל, אבל זה כמו זה ששם עם הדלתות של המסלול רק עם האלה של הגדר. בוא נראה אותך וילג'ר. או, הוא עושה את המסלול! יואו, הוא הולך ממש על הקצה, הוא פשוט יפול מזה. וואי! איזה טיפש! למה הוא עושה את זה כזה מותח? הוא פשוט מת מזה. וילג'ר, עד עכשיו אתה בכלל לא חכם. תהיה חכם. ירד לך כבר ל-20 פוינטס עכשיו מ-30. בוא נראה אם הוא יצליח את איזשהם מדרגות. רואים אם הוא עושה את זה. וואי, הווילג'ר ממש מאתר את המיטה. וואו, אה? זה מסלול של מדרגות. וילבי? הווילג'ר אשכרה הצליח. טוב, הווילג'רים חזרו ל-30 פוינטס. עכשיו יש לנו כאן את זה.
השלב הזה הוא קצת חכמיקו. יש כאן שתי דלתות של לבנות. עכשיו, אני שם כאן את הביג'ר ובוא נראה במה הוא יבחר. להיכנס למיטה או ליפול עליו ולמות. בוא נראה. ביג'ר, מה אתה מתכוון לבחור? בואי לעזוב אותו. ביג'ר, בוא ניתן לך איזה פוש שתעשה משהו. ביג'ר, הלו. אם אני נותן לו מכה, הוא פשוט יבחר משהו, אני לא יודע. לא, אני רוצה לראות אם יכול לבחור משהו בעצמו. אני איתו כף אחת כזו זז, בוא נראה הוא יפה. מה הוא עושה? הוא לא נכנס? נתתי במכה והוא לא עובר אפילו. טוב, הוא הצליח את זה רק בגלל שנתתי לו מכה, אבל בעיקרון הוא אפילו לא זז ולא בחר. כנראה הוא לא יכול לעבור דרך דלתות לבנות, יש לו בעיה עם זה. אז הווילג'רים על הדבר הזה בכלל לא יקבלו ניקוד. כי יצאו דבילים. עכשיו יש לו כאן מבוך אריאל. יש לו כאן שלושה דרכים לעבור, בכחול, ירוק ואדום. בוא נראה במה הווילג'ר יחליט לנכון. הכחול והירוק מובילים לאותו מקום שזה היום גולה, והאדום מוביל למיטה. וכמובן מה שיפחיד את הווילג'רים בשביל לעשות את זה, יש מאחוריהם באיירון ברס איזה זומבי שיפחיד אותם למוות. איזה כיף. טוב, שמתי את הראשון שלנו. מה זה ישר? או מה? הוא נכנס לאדום ויצא, איזה דביל. או הנה הוא חוזר, הוא חוזר לאדום, אריאל יצא משם. יאללה ווילג'ר, אם אתה תצליח את זה. לא, ווילג'ר, what are you doing? זומבי שם איפשהו, וואי, הווילג'ר חזר לכחול, מה הוא עושה? יש פה זומבי אבל הוא לחוד. ככה זה אריאל, מה שלך? זה הזומבי שמפחיד אותו, מה שלך בראש? טוב, הווילג'ר עבר לך כחול והאדום היה בתך קרוב מאוד לאדום שהוא נכנס. יום, כמו לך לאדום ווילג'ר. לא, הוא חוזר לכחול. בוא נשים עוד ויליג'ר, אבל הפעם ליד אדום, בוא נראה אם הפעם יצליח. די, הנה הוא נפסיד. שמתי עוד ויליג'ר ליד האדום, בא לראות אם הפעם. מה זה? שמתי אותו ליד האדום והוא הלך לקח ירוק? טיפש. וואי, הוויליג'רים על המצב הזה, איך שהם עכשיו הם כבר ב... שים עוד חמש כאלה. הם כבר ב-20 פוינטס. הווילג'ר, לא, אין לי מה לשים עוד הרבה ווילג'רים, אבל בואו סתם נעשה כמה ווילג'רים, בואו נשים לראות אם אחת מארבעת הווילג'רים אני אכנס לאדום. אף אחד מהם לא נכנס. וואי, הווילג'רים הזה לא יקבלו את הפוינט שלהם, הם כבר... אריאל, בוא איתי לזה הבא, בוא איתי. הווילג'רים כבר 20 פוינטס. טוב, עכשיו יש לנו את השלב האחרון, שלב הפרקור המסובך, שבו יש להם גם מדרגות, גם איירון ברס, גם דלתות וגם צדדים שונים רק כדי להגיע בסוף למיטה. בוא נראה אם הווילג'ר יצליח את זה, והפעם אני אתן לו פוש קטן בשביל שיתקדם. פוש! הנה הווילג'ר שלנו מתחיל, והוא טס את זה! מה? הוא רץ, אומייגאד! מה? אומייגאד, הוא מאתר את המיטה, מה? מה היה לו זה? איזה נביל! הוא קפץ מהעולם! איפה לעבור עכשיו? הוא פשוט נפל, מה? בוא אני אשים עוד וילג'ר, בוא נראה אם הוא יצא, אני אתן לניסיון אחרון כי הם יהיו קרובים. מה זה כמה וילג'רים יש פה? אפילו לא זז, מה זה? למה יש המון וילג'רים בתוך המים? כן, נפלים אריאל, מה שלך? אני מצליחה. מצליח בבל. וואו, וילג'רים ממש נדפקו היום, כי לא נראים כאלה חכמים עד עכשיו. אם היית יורד למטה היית רואה כמה וילג'רים. וילג'ר, אני אתן לו איזה עוד פוש אחד לראות אם הוא מצליח. הנה, לא, הוא חוזר, מה הוא עושה? טוב, אני רוצה לנסות את זה עוד פעם, רק את הדבר הזה פעם אחת, אני אשים פה עוד וילג'ר אחרון, לראות אם הוא יצליח. אם הוא מצליח את זה... נו, יאללה וילג'ר. הנה, נתתי עוד וילג'ר, נתתי לו מכה, הוא לא עזז. ביי. הווילג'רים נהיים מוזרים פה, טוב, אתם לא עוברים את זה בנכון. ודחפת אותו מהעולם, זה ממש לא עזר. אני יודע, אבל... טוב, הווילג'רים, עכשיו,
טוב, עכשיו אתם בהחלט יודעים שאתם לא רוצים להיות וילג'רים בחיים שלכם. נתראה בפרק הבא, הווילג'רים היו עברו ל-10 פוינטים מכל הדבר הזה. כנראה כפי שאתם רואים את זה, וילג'רים ממש מטומטמים. אז אל תהיו אחד כזה בחיים אמיתיים. יאללה ביי.